אתמול סיפרו לי בדימונה, הייתי בדימונה אתמול, שוטר נלחם 7 שעות בשמחת תורה הזאת. 7 שעות הוא נלחם, כל השוטרים שאיתו נהרגו. כשהוא ראה קנה מכוון אליו כבר, הוא צעק אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. ופתאום הוא מסתכל ולא יורים בו. נגמר לו הנשק, נגמר לו הכל. ועוד קנה מכוון אליו, היו שם מאות מחבלים. והוא צועק אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. הוא לא יודע למה הוא צועק, הוא לא דתי בכלל. והשתבח שמו לעד, הוא ניצל, חייו ניצלו. יום אחד הוא עובר בטלוויזיה, אשתו שומעת ערוץ הידברות, הוא רואה את הרב יגאל כהן. הוא אומר לאשתו, מי זה הרב הזה? הוא אומר לו, זה הרב יגאל כהן. זה לימד אותי את אין עוד מלבדו. אני פעם אחת נתתי שיעור על אין עוד מלבדו. מה זה אין עוד מלבדו? אין כוח בעולם, אחי, אין כלום, הכל שטויות. כל מה שאתה רואה בחיים שלך זה רק הוא. כן. אין עוד מלבדו. היהודי ישב, אכל ארוחת בוקר עם קורנפלקס, ראה אין עוד מלבדו, צעקתי שם, אני גם נודניק, אתה מבין, אני צועק, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, הוא שמע אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, לחץ לראש עוד מלבדו, ראה אין נשק, אמר מה אני אצעק, אין עוד מלבדו, צעק אין עוד מלבדו. משתבח שמו לעד, וזה עבד. זה עובד, אחי, אתה לא רוצה להגיע למצב שאתה יודע שאין עוד מלבדו בעולם?